תוסרת תומר אגס דרם את מיטב היכולות שלו, התמימות שלו, הגאונות שלו, והוא כנראה לא בא טוב למישהו בעיניים בגלל שהוא חשף דברים רעים. ואנחנו כחברה ישראלית התרחקנו מאוד מאוד ממה שבן גוריון אמר, שדמותה של ישראל תיקבע על פי דמותה המוסרית. והתקרנפנו. סרן תומר אייגס היה קצין מוערך, הצטיין, קיבל את אות ההצטיינות של הנשיא, וכפי הנראה הוא גילה משהו שבא לא טוב למוסד בעיניים. נעצר במעצר מנהלי לפני כמעט 3 שנים, קצת יותר מ3 שנים, נכון יעשה? אתם כמובן מזהים כבר את המוסד מעצר מנהלי, שזה בעצם להעמיד בן אדם, זה שמור לאנשים בשטחים, וזה זולד, בלי הבא לפני שופט, בלי משפט, נגזלו ממנו זכויות הפרט שלו, זכות לחופש התנועה, זכות לחופש, בלי סיבה מספקת. הוא אכל ארוחת ערב בחברה, נכון? פעם ראשונה ואחרונה, וזהו, ואחרי זה הוא נקלע למצב רפואי בלתי הפיך, שממנו הוא לא קם, ועשו בדיקות פתולוגיות, אבל מעולם לא התקבלו הממצאים, שזה כנראה אומר שמישהו רצה להסתיר מה קרה איתו. היו פניות לחבר'ה ולגן לברר מה עלה בגורלו, והכל נזנח ונשכח. ואנחנו שואלות היום גם כאימהות, אולי סבתות, אולי אבות, אנחנו רוצים לדעת, המפקידים את היקר לנו מכל, כן? ומה קורה ליקר לנו מכל, בידי מי אנחנו מפקידות את בנינו? בשבועות לפני 2.5 שנים, בדיוק בשבועות האחרון, היה תקן ההזכרה למותו. מבינים שהאדישות שלנו מגיעה אלינו אחר כך מהדלת האחורית ופוגעת בנו גם, כי זה סולידריות, ובלי חברה בלי סולידריות אין לה שום עתיד, במיוחד בתנאים שלנו של ישראל.